כמה זמן את מתאמנת על עמוד? 10 חודשים. ולמה בחרת דווקא עמוד, לא משהו יותר קונבנציונלי? קודם כל התאמנתי בספורט קונבנציונלי, בגיל 14, 9 שנים התאמנתי בקיקבוקסינג סיני, ואז החלטתי שמאוד מעניין אותי לבדוק את עצמי במשהו שונה לחלוטין, שמאוד בא לי לשלב בין כוח וגם להרגיש את הנשיות שלי, ולדעתי הריקוד על העמוד זה כן נותן את המענה לשני הצרכים האלה, שני הרצונות האלה. איך את מרגישה לפני ההופעה והתחרות? אני מאוד מתרגשת, כי זו פעם הראשונה שאני מופיעה, אבל מצד שני זה מאוד מאתגר וזה מאוד מעניין לנסות את הכוחות שלי בזה, לראות מה אני מסוגלת לעשות, מה אני יכולה. שיהיה בהצלחה.